היי. Don't be such a boy. אז השעה למען האמת כבר 3, ואני החלטתי, ממש התלבטתי אם לעשות דייט עם עצמי היום, או לעשות משהו אחר, אז פשוט החלטתי לתת לעצמי יום שאני פשוט זורמת עם זה. יש לי כמה דברים שאני רוצה לעשות, כמה סידורים כזה בקטנה, ופשוט החלטתי לזרום עם זה, כי קודם אמרתי אולי אני אלך למימי, אני אשב שם ואני ארוך סרטונים, כי יש לי מלא סרטונים לערוך, אבל כאילו פשוט הרגשתי שהווייב שלי היום זה לא לערוך סרטונים, זה בסדר, יש ימים שאני פחות בווייב של... לערוך סרטונים זה קצת, זה לא ללמוד, אבל זה באמת להתרכז, וזה לוקח זמן. טוב, נראה לי שאני אעשה איפור כזה בקטנה. אני קניתי ביבי קרים, אני יודעת שזה לא משהו שאנשים משתמשים בו לאחרונה, לפחות למצלמים, אבל אני אישית לא אוהבת מייקאפ, כמו שאתם אמורים לדעת או יודעים, אז אני פשוט אשתמש בביבי קרים, כדי, you know, to make myself. נראה לי ששמתי יותר מדי, כאילו אני כל כך לא בן אדם ששם הרבה. טוב, יש מלא רעש מהשכנים, אבל זה מה שבחרתי בסוף ללבוש. הכובע, כי ממש חם בחוץ. זה משין, שין, שין. זה מהצבא בכלל. אני גם אקח את זה למילואים, יש לי מילואים. קצת תכשיטים. אני ממש אוהבת את הפיניש של זה. כאילו רואים שיש לי חדשקונים, אבל זה לא נורא, ומעל שמתי טיפה קונסילר בקטנה בעיניים. ודי עם הרעש הזה. אני מרגישה כאילו אני שוב בת 14, בגלל שהפלנל כזה ככה. אבל זאת הרגישה טובה, ואם יחשבו שאני בת 16? It's for my benefit, okay? Because I have my ID, it says I'm 21. טוב, אז אני הגעתי והפעם הבאתי חצובה, וככה שלא תפלו לי. אני חונה בה בחוץ, אם למי שמכיר יש כזה חניה שהיא מחוץ לקניון, כי אני כאילו יודעת שאני לא אהיה יותר משעתיים, כי אני באמת בן אדם שהוא... הוא לעניין, כמו שאתם יודעים, אני בקושי גם מצלמת הרבה פעמים כי אני פשוט לעניין, לא עם הטלפון, כאילו לא עם מצלמה, כאילו באמת מנסה לעשות את הדברים, בגלל זה גם אני יוצאת החוצה בדרך כלל, כי אני יודעת שזה יגרום לי להיות יותר אפקטיבית, אבל אמרתי היום, זאת המסקנה שלי, קחי את הזמן, תהיי קצת יותר בשלך, יותר צ'יל. אני לא בן אדם שהולך הרבה ברחוב עם מצלמה ביד. אני בטוחה שזה מתחיל להיות יותר נורמלי לאנשים, הם כזה, יש דבר כזה שנקרא ולוגרים. לטו, בונים פה אורבניקה בפתח תקווה. איזה יפה. כן. אני... פגשתי צופה. יונה מצליח. אני תמיד רואה את התגובות שלה, היא ממש ממש נחמדה. אני אספר לכם אחר כך כי רועש פה, זה קניון. הייתה פה חבורת ילדים שפשוט התחילה לצעוק. כן, אני לא מבינה ילדים לפעמים. אני בית שנים, אני חייבת להגיד שאני... זה חמוד. אבל אני כבר לא מתלהבת מחנויות של בגדים. תראו, זה דווקא ממש חמוד. נראה טוב. למה אין לי פוקוס? טוב, כמו שראיתם, לא צילמתי הרבה, היה רעש של מוזיקה, אז קופירייט זה מסוכן. וכמה זמן הייתי שם, נראה לי משהו כמו שעה. אמרתי לכם, אני לא צריך להיות הרבה זמן בקניון. גם הלכתי נטו לקנות דברים שרציתי, או שביקשו, יעל ביקשה כאלה, קניתי לה בביוטיקר. ואז פגשתי ביונה מצליח. היא תמיד מגיבה לי, ורשמנו ממש דברים חמודים, והייתה ממש ממש נחמדה, אבל לצערי לא היה שם בחנות את מה שחיפשתי. אז עברתי לחנות אחרת, חטיפי חלבון, היה פשוט מבצע, אמא לא להרוג אותי, אמא שלי כזה, די עם החטיפי חלבון! א', הם משמחים אותי, דבר שני, היה מבצע. I think smart, I do not stop buying, ואני לא תמיד קונה חטיפי חלבון, כאילו... חוץ מזה שזה נחמד, זה גורם לך לרצות, אוי, חם לי בטירוף, כי החלשתי את המזגן שלא ירש, והייתי צריכה מזכר לגבות, אז הלכתי פשוט לאסנס, בסופר פארם, כי לא היה לביוטיקר. ועכשיו קניתי נאגט הפעם, אמרתי אני אקנה קצת נאגט כי קצת התלבטתי ואני פשוט, אני יודעת שמחר אני ויעל נלך לאכול סושי כאילו קבענו, אני מתלבטת אם להישאר פה ולאכול את הנאגט שלי. You send me money, you send me money. אולי אני אעשה לכם מוקבנג? כמו שאמרתי אני קצת מתלבטת אבל אין לי לאן ללכת כאילו אין לי. יש פה פארק, אני תכף יכולה לשבת בפארק, אבל אני אגיד לכם מה ממש ממש חם לי. בין הרבה אנשים, אני ממש ליד הכניסה, אז אנשים ממש יכולים לראות אותי אוכלת ומדברת, אבל תכף יסוק הזה אכפת לי כי אני בתוך האוטו, אז אני
פשוט אקח הכי אחורה שאני יכולה. אנחנו נעשה מוקבנג. איזה נייס, איזה נייס. בדיוק הייתי גם בשירותים ושתפתי ידיים. אני לא הולכת לנסוע לשום מקום עדיין. אז כהרגלי ביקשתי, וואו, זה מרגיש כל כך נוזלי. ביקשתי מלח בחום ונאגטס! אני לא מבזבזת כסף בדרך כלל, אולי טיפה יותר כרגע, כי באמת זה פעם ראשונה שאשכרה יש לי חופש, ולמרות שכאילו אין לי, כאילו תמיד יש לי מה לעשות ואני עושה הרבה יוטיוב וכאלה, אבל באמת אמרתי, את קמצנית כל השנה, אז לפחות בחופש שלך טיפה פחות. גם ימי סידורים בשבילי הם דייט עם עצמי, כי אני עם עצמי ואני צריכה להחליט, אבל אני כאילו תמיד מתנהגת כאילו יש לי מטרה, אתם מבינים? אני לא באמת נותנת לעצמי להיות בשקט עם עצמי, שאני כאילו לא חייבת כלום, כי אני לא אוהבת לבזבז זמן. אני כל הזמן אני, אבל זה נכון, אני בכלל לא אוהבת לבזבז זמן. תמיד מרגישה שיש לי לאנשהו להגיע, שזה טוב, זה אומר שאני שואפת לאנשהו, אבל נגיד כשאני בבית אני באמת מרגישה שאני יכולה לבזבז את הזמן שלי וכזה לוותר לעצמי על זה שבזבזתי. אבל אני גם מאוד מבינה את עצמי, כי להיות כל כך הרבה זמן בחדר שלך ושיהיה לך אנרגיה לעשות את כל הדברים שאת אמורה לעשות, כמו ללמוד או לערוך סרטונים בחוף, זה קשה, אני לא אשקר, זה ממש קשה, ובגלל זה אני מבינה את עצמי כשאני בבית. אבל כשאני בחוץ אני רוצה לדחוף את עצמי לעשות כמה שיותר. תגידו לי אם גם אתם כאלה שאתם כזה, אוי, אוקיי, שמתי פה מלא רותם, אתם לא רואים את זה, אבל הנה האוכל שלי. בקיצור, כשאני בחוץ אני חייבת להיות אפקטיבית, אני הולכת מהר בטירוף, אני כאילו אף פעם לא מחכה לאף אחד. לא יודעת, זה הפך מדייט לעצמי לשיחת למה אני לא יכולה להירגע. לא הייתי אמורה לצאת לדייט עם בנים, נראה לי אמרתי את זה, אבל סוג של דיברנו שאולי יהיה משהו, ואז פשוט הם לא רשמו כלום, ואמרתי לכם את זה, אבל אני לא חושבת שאת צריכה לרדוף, או אתה צריך לרדוף אחרי מישהו, אחרי שעשית צעד, ואחרי שזרמת, כאילו, אלא אם כן אתה חושב שבאמת יהיה שם, והבן אדם נגיד אמר לך, אני ממש עסוק, אז תזכיר לי. אבל אם כאילו אתה רואה שהוא ממשיך להיות ככה, סימן שלא באמת אכפת לו, ואני ממש לא חושבת שצריך לרדוף אחרי הדברים האלה. ולהפך, להתעסק בעצמך, בגלל זה אני באמת משתדלת להיות עם עצמי כמה שיותר. אני בן אדם שלבד, אני כל הזמן, אני יכולה להיות עם עצמי מלא מלא זמן. כן חשוב לי לפעמים כשיהיה איתי מישהו, אבל הרוב זה כי מישהו אחר, הוא גורם לך לרצות לעשות דברים, אם זה חברים טובים. וכשאני לבד, לפעמים אני כזה, אני לא מכירה מקומות, או יש מקומות שזה מתאים ללכת ביחד, אתם מבינים? וואי, נגיד זה מלא קלוריות. אני יודעת שאני מצלמת לכם סרטונים שפתאום אני אוכלת אוכל שהוא לא כזה בריא. אני לא כזאת בדרך כלל, אני אוכלת אוכל של בית. בשנה רגילה אני בקושי יוצאת מהבית, זה נשמע קצת עצוב, אני יוצאת בערבים כשאין לי הרבה משימות או כשסיימתי אותן, ואני באמת בן אדם שהוא פשוט מכין אוכל בית, אוכלת מה שאימא מכינה, שזה בדרך כלל בריא. טוב, סיימתי לאכול את הנאגטס, עכשיו אני אסע לסופר בשביל לעשות את הקניות שלי במילואים. חם לי, אני באמת לא בן אדם של קניונים, אני לא אוהבת גם את האיכות של הבגדים שמוכרים בקניון, אני חייבת לומר. אני מסתדרת עם שין, כי לפי דעתי האיכות שלהם ממש השתפרה עם השנים, ואני כמו שאמרתי, אני לא יודעת אם כבר שמעתם אותי אומרת את זה, אבל אני לא צורכת, אני לא מהצרכנים האלה שכל הזמן רוצים לקנות ולקנות ולקנות, ממש לא. אני כאילו די מסתפקת במה שיש לי, אבל לפעמים בא לי דברים מסוימים שזה הגיוני כמו כל אחד. טוב, אני הגעתי לרמי לוי, כולי מנסה לחנות, ואיזה מישהו רוצה לקחת עגלה ממישהי, לא שם לב שהוא כאילו באמצע החניה שלי ומלא מכוניות רוצות להיכנס גם. אני אומרת לו, אתה יכול רק להיזהר, אני מנסה לחנות, עושה לי חכי, סובלנות גברת. אני עושה לו, לי סובלנות, אבל יש פה עוד מכוניות, לא רק אותי. סובלנות גברת. אתה חצוף, אתה עומד באמצע הכביש ואתה לא מודע לסביבתך, זה קצת מסוכן. טוב, חזרתי, בחרתי כל מיני דברים שיתאימו לי למילואים, כי הם כלילים ואני לא אוהבת שבמילואים, כי אתה בצבא, יש לך את הבעיה בזה של לאכול חטיפים ולאכול דברים שהם ממש לא בריאים. אז בחרתי דברים שאני יודעת שאני הייתי אוכלת בצבא ושהם נחמדים לי לנשמה. אני אעשה לכם הול. זה גבינת עזים, לקחתי גם ירקות, סלט, אם היה לי משהו מגניב להביא. צ'יפ ספוי, אני אשאיר אחד בבית ואחד אני אקח איתי, כי נראה לי יהיה לי כיף לנשנש. אולי את שניהם אני אשאיר בבית, אני עוד אחליף.
כי זה כיף שיש לי חטיף לנשנש, אבל אני יודעת שזה גם לא טוב. יש כל מיני מקררים בחדרים של בנות, אז אני אמצא איזה מקרר ואני אשים שם את הגבינות, ולא נעים לי כזה להיכנס להם למקרר יותר מדי, אבל אנחנו נעשה את זה, כי אני באה למילואים ואני אשנה שם. אז מה שאני עושה עכשיו זה אני ארשום נוסע רשימה למילואים של דברים שאני צריכה לקחת איתי, ואני אוכל את הסלט המאוד יפה הזה שהכנתי. מוכשרת, מוכשרת. אבל זה עגבניות וחלסה בעיקרון. טוב, אני עדיין באמצע האימון שלי, נשאר לי עוד בערך חצי שעה, כבר עשיתי חצי שעה, אני עושה שעה כמו שאמרתי לכם. ונזכרתי שכשהייתי בצבא, הייתה מישהי שגנבה לי קליק, אולי אני אצא לזה סתום איתם, אולי כבר סיפרתי את זה. ואז כמה שבועות נראה לי אחר כך, או אפילו באותו שבוע, נעלם לי היילייטר. טוב, אני התארגנתי, אני ולירון פשוט נהיה בבית שלה, וכנראה נראה סרט. מה שאתם שומעים ברקע זאת יעל. זה הלוק שלי הכי כאילו צ'יל ביקום ונוח. אני לא כל כך עם איפור, הורדתי את רובו, השארתי קצת מסקרה ושמתי מחדש מסקרה לגבות, כי סתם כן מרגישה טוב. אני מדברת כמו עילגת כי אני עם הסריפים שאני בודקת, אני סוקרת, אני כל הזמן מסתכלת עליי כאן למעלה, במקום להסתכל עליכם, זה הדפקט שלי, אני חייבת להפסיק. בקיצור, אני צריכה לצאת. אז כולי נוסעת, ולירון שומעת אותי מסברת את הדיבור. ואז היה רכב מטומטם שנסע כאילו על איזה 130-140 כזה, פשוט התחיל להבב לי כשנסעתי על איזה 110, שזה קצת יותר ממה שצריך אפילו. כאילו לא, נסעתי כמו שצריך. 10% נראה לי יותר מהמהירות. הוא פשוט, כן, מותר, מותר טיפה יותר. כאילו, לא מותר. את לא מבינה, הוא פשוט נצמד אליי, והתחיל להבב, ואז הוא עשה את זה למישהו אחר. וואי, רציתי הרבה צור. באמת רציתי הרבה צור. אני חושבת שזה קרה לי שנתי איתך. ואז הוא עקף אותך ואז עצר. מישהו פשוט... כאילו, נסענו על מהירות, סבבה, היה מקום... תראו, הנה בונדיש, אתם זוכרים אותו? פנדה חמוד! What a beautiful boy! הוא מלקלק אותי קצת. תפסיק! Stop it! Stop! איך זה אמירה לדעתי? Stop it! חתיך! קודם כל, קלוז-אפ לבונד, לבונדי אין דה ויילד. הוא מנסה להבין איפה הסושי. או אשכרה דוגמה, אני מסתכל על המצלמה. קיצר, יש לי סושי ביד. אני פשוט לא אוהבת ליקוקים, אז לא יכולתי להביא לו את זה ביד. חושקת במראה ובי. תראי איזה טוב רואים. זה רחוק משמעותית. הנה עוד יום נגמר לו.
כן, היה ממש נחמד, ראינו סרט. אתם מכירים את זה שלפעמים שלכם טי... אז יש לי את זה עכשיו. בקיצור, זה היה הבלוג של היום, אני מקווה שנהנתם.